אמר, אני נמצא ביחד עם יחידת סיור. למטה על הכביש זורמים כוחות גדולים אל הקו כדי להחליף כוחות אחרים למען ילכו אל העורף מעט, יפושו ויחליפו כוח. קצין בכיר כאן אמר לי כי המצב כולו בידינו ואנחנו שולטים בו ללא כל ספק. אנחנו יכולים לנפנף מכאן את המצרים תוך כמה שעות אם אנחנו רק רוצים. אנחנו לא עושים זאת עדיין, אנחנו מחכים להוראות מגבוה. הפעילות כאן איננה רבה, בעיקר קרבות ארטילריה ומגע קל עם כוחות השריון המצריים, אשר את כולו במידה וקיים יוזמים אנו. אנחנו שולטים לגמרי במצב, צולפים במצרים פה ושם ומסבים להם אבדות. אותה יחידת סיור עימה אני נמצא יוצאת מדי לילה לתצפיות ולחילוץ פצועים מבין כוחות האויב. בחירוף נפש שמתגנבים בודדים בין כלי הרכב של האויב ומביאים את פצועינו אל השטח. אחד מהם יודע לספר כי חולץ מפי טנקים אשר סירב לשכב על הלונקה וישב כל הזמן זקוף על יד הנהר כשהוא מנווט אותו בדרך חזרה בשטח אותו הוא מכיר היטב. המחולץ היו לו קשיים בדיבור ולכן כתב את הוראותיו על נייר. כל הזמן היה ער והגיע עד התאגד כשהוא יושב ליד הנהג. סייר אחר יודע לספר כי כשיצא לתצפית התקיפו אותו ארבעה מיגים מצריים ולאחר מכן טובחה עליו ארטילריה. לא המיגים ולא הארטילריה לא פגעו בהם, האש לחלוטין לא הייתה מדויקת. כאן מי שמעט זמן בידו מקבל אתה את השבת עם נר ועם בקבוק יין. מקו התעלה, עומרי מריאן. כאן יוסף סוקר אי שם בדרום סיני. אני נמצא כעת בתוך מקום מגודר ושמור היטב. זוהי מכלאת שבועים. בה נמצאים כעת, כפי שאני רואה, מספר שבועים, היישובים כאן על הרצפה. אחד המטפלים בהם הוא... מאיר. מאיר אמור לי, מה בדיוק נעשה כאן? יש פה כיתת אנשי קומנדו שהסגירו את עצמם עם קצין. שישה ימים הם היו בלי אוכל. כן. הם עכשיו קיבלו לאכול, לשתות, עשו את כל הצרכים שלהם. ואנחנו מתכוננים כרגע להשכיב אותם לישון. מאיר, איך הם מתנהגים כאן בשבי? הם נורא פוחדים. יש ביניהם הרבה שבוכים. ומודים לאל שהם הגיעו אלינו. והם מודים שהם מקבלים לאכול. והם מודים בכלל שהם עברו לצד שלנו. אחד השבועים כאן במכלאה יושב מבודד משאר חבריו. זהו הקצין, מפקד היחידה. מסתבר שבצבא המצרי אין נוהגים הקצינים לשבת עם החיילים הפשוטים, וכאן אצלנו במכלאה מכבדים נוהג זה, ועל כן נתנו לו מקום מיוחד משלו בפאתי המכלאה. אנו ניגשים אליו, הוא ישוב על הרצפה, מכוסה בשמיכה. מה שמו? אתה יכול לשאול אותו בבקשה בשבילי? כן, ישוע אסמק. טוב, מוחמד סעיד. מאיפה הוא במצרים? من وين انت في ايجيبت؟ من المنصوره. كيف صحتك؟ الحمد لله. الحمد لله كويس؟ الحمد لله. ومرجيش טוב اكل بسدر. مولاي شبوي مصري نصاف، نراه صغير، بن كم هو تشاله توه عشان وما اسمه؟ كم هو؟ من دير الملك. لا. قول كان اسمي رفعت طايا هو، من دير الملك، من مصر. قول. مسكون النهارده كنت معدي الظهر الصبح. وبعدين وانا ماشي لقيت كل دبابات لو مدرعات الاسرائيلي فحود علينا فوقفنا انا واثنين زمايلي مصطفى ومحمد فاحنا ماشيين لما التف حوالينا وقفنا فرجبونا معاهم وكنا جعانين فجابوا لنا اكل وشربنا وبعدين جابونا على هنا اوما بكشه ده هو و اثنين ش هلخوا وكيتروا تام كده شال خيالين تفسوا تام נתנו להם, היה להם יחס טוב, נתנו להם לאכול, לשתות, והביאו אותם למחנה שבועים. שאלנו את השבוע המצרי, האם לדעתו יש לארצו סיכוי כלשהי במערכה נגד ישראל? בואו לעמתם, תרמה בטריקטיק אל-מוסרי, יעני, במשיש בטריקה כויסה, עומר מנטסר, עומר מהיגה הנה. מה הוא אמר בבקשה? בחיים שלהם, שהצבא המצרי בחיים שלו לא יכול להגיע לכאן. ברגע זה נשמעה כאן האזעקה נגד מטוסים. מי שצריך ניגש לעמדות הנ"מ. כל שאר החיילים תופסים מחסה. היום ה-13/10, 9:30 בבוקר. 9:30 בבוקר. הנה הם באים המטוסים הנה.
להבה ענקית של מטוס שהתרסק כ-200 מטר מכאן, והיה קרוב מאוד. כן, עכשיו אני רואה עוד אבוקה אחת של מטוס נוסף שהתרסק. אני הולך לראות אם רואים את המטוס השלישי שטוענים שהתרסק כאן. עכשיו שומעים ורואים את המיראז'ים שלנו מגיעים לשטח. הנה הם עכשיו חגים ממש מעלינו, המיראז'ים מקיפים אותנו, צמד מיראז'ים שאני רואה כאן. ציפורים משחרות לטרף, התפוצצות, כנראה התפוצצות של תחמושת על אחד מכלי הרכב שנפגעו, ממש כמו צילומים של פטריה אטומית. הגובה של פטריית האשן הוא בערך 600-700 מטר. הנה עכשיו בתחתית הפטריה התפוצצות נוספת ואש אדומה, ואשן שחור סמיך נוסף עולה למעלה. 10 דקות לאחר ההתקפה האווירית יסלקו המיראז'ים שלנו. אני מקווה שהם יודעים מה הם עושים, ולכך מתחילה פה שוב ההסתובבות החופשית בשטח עם ההקפדה הדרושה של קסדות על הראש ועין אחת על השוחה הכי קרובה או על המסתור הכי קרוב שאפשר לזנק אליו. נגמרה ההפצצה, השקט היחסי חוזר לתעלה, סוף כל סוף הגיענו השקם, וההסתערות על השקם, על המכונית הקטנה הזאת, היא אפילו יותר אלימה מההסתערות שהייתה קודם אל שוחות ההגנה האנטי-אוויריות. אז אני מסכם את הדיווח מחדר המלחמה. השתתפו כנראה בין 4-6 מטוסי מיג-17, 2 הופלו בוודאות, גופת אחד הטייסים נמצאה כבר, וכן נתפס כבר טייס מצרי שצנח מהמטוס, הוא נתפס חי והוא בדרכו אלינו. ג'יפים עוד דלוקים מגיע הנה עכשיו. כן, אנחנו רואים פה את הטייס המצרי, עיניו חבושות, מביאים אותו בג'יפ למקום הזה. אני רואה שפניו פצועות, רגלו פצועה, רופא בדרגת סגן ניגש לטפל, הטייס צועק מכאב. מביאים עכשיו לכאן עוד כמה פצועים. אני מוכרח לומר שהמהירות שבה החופשיים מטפלים בפצועים שמורדים מהמכוניות היא מהירות רבה מאוד. החופשיים אולי יותר נרגשים מהפצועים עצמם, משום שהם באמת רוצים לעשות הכל כדי שגורם הזמן לא יוסיף לפגיעה שהחיילים נפגעו בה. המהירות שבה הם מורידים את הפצועים, שמים אותם, קצת מנוגדת לשלווה שבה שני הרופאים מקבלים את הפצועים, עושים בדיקה ראשונה כאן לפני פתח המרפאה, ורק אחר כך מכניסים אותם למרפאה למיון נוסף ולטיפול מקומי או להעברה לעורף במסוק שכבר עומד ומחכה כאן. הזקה נוספת, כולם מתפזרים, חוץ כמובן מכל החיילים בשוחות, כולם מתפזרים חוץ מאשר החופשים ליד המרפאה. אנחנו שוב בשוחות ואני יכול לראות מכאן עדיין את העשן מתאבך ממקום הפגיעה הראשונה. אח שלי, הטייס היה הפצוע הראשון שהביאו למרפאה. זה כנראה שיגרון שלנו, שיגרון המוסרי שלנו. אני מדבר עכשיו על ההפצצה הזאת, הפצוע הראשון, הפצוע הראשון שצריכו להביא למרפאה היה. אתה חושב שזה שיגעון מוסרי? כן, בהחלט. למה? כי צריך לדעת מה זה מציאות. מציאות זה מלחמה, יש לך חיילים שלנו, יש לך חיילים של אויב. רק אצלנו זה, אצלנו קיים האבסורד הזה של לקחת את הפצוע ולטפל בו. וזה בלי להתייחס מי הוא ומה הוא. וזה לא נכון, זה לא נכון. הוויכוח האידיאולוגי הזה, דרך אגב, נערך פה בתוך השוחה, כשאנחנו עדיין בתוך ההזקה. זה גם כן חלק מהשיגעון שלנו, אה? ודאי.
אלפי ישראלים, כך שמענו, צובעים בימים אלו על נציגויות ישראל בחול ועל שדות התעופה בבירות העולם, ומנסים לתפוס טרמפ ולהגיע ארצה כדי לתרום את חלקם למאמץ המלחמתי. רבים מנסים להגיע, רק מעטים מצליחים. אחד שניסה והצליח הוא המנתח דוקטור אביב היימן, השוהה בארצות הברית כבר 6 שנים. הבוקר פגשנו בו בסיני. ממוצע קומה, צנום, מקריח משהו, ועדיין בבגדים אזרחיים. זה עתה ממש ירד ממטוס תובלה שהביאו אל התחנה הסופית במסעו שהחל בצהרי יום כיפור. אני מגיע מסנט לואיס, מיזורי ארצות הברית. מתי שמעת על המלחמה? שמענו על המלחמה מיד עם תחילתה, ביום כיפור בבית הכנסת בסנט לואיס. ביום כיפור עצמו? ביום כיפור עצמו, כן. ומה הייתה התגובה שלכם? החדשות הראשונות לא היו ברורות ביותר. בהתחלה היה רושם שזו עם מעין פעולת תגמול של אחד הצדדים, אבל תוך שעות ספורות התברר שהולכת להיות מלחמה ממש, וכמובן חלה התעוררות גדולה בין היהודים כולם, בפרט בין הישראלים, לנסות להשיג חדשות ומיד לנסות לראות אם אנחנו דרושים בארץ ולהגיע לכל עזרה אפשרית. תספר לי כיצד הצלחת אתה להגיע לארץ? צלצלנו איש איש ללא כל דרך מאורגנת למי שאפשר היה לחשוב, ראשית בארץ, שנית לניו יורק, שיקגו ווושינגטון. לא קיבלנו מיד הדרכה מדויקת אם להתחיל לנסוע או להתארגן לנסיעה, כך שכמה חבר'ה התחילו מיד לנסוע והתרכזו בניו יורק, אחרים חיכו להוראות יותר מדויקות. מה קרה איתך? תספר לי. אני החלטתי לנסוע על חשבון עצמי לארץ. לא קיבלתי הוראה לכך, אבל החדשות והרמזים מהקונסוליה אמרו שכדאי להגיע לפני שתהיינה דרכים סגורות למי שמעוניין בכך. מה היה נתיב ההגעה שלך? נסעתי מסנט לואיס לניו יורק. בתחילה חשבנו שנשיג בניו יורק טיסה ישירה, אבל זה התבדה מאחר שחלו שינויים בטיסות אל על ובטיסות כל החברות האחרות, ונסענו ללונדון לא באל על. מלונדון הגענו באל על. שהיינו בלונדון מספר שעות רב מאוד, ולא היה ברור לנו כלל אם נצליח להגיע, כי מספר המתנדבים היה רב מאוד ולא היה ברור למי יש עדיפות טיסה. ואתה הגעת על חשבונך? הגעתי על חשבוני, אינני מצטער עד כך כלל. מה אתה אמור לעשות כאן? אני רופא, קצין רפואה, ומקווה שאוכל לעזור במשהו, לא יותר מדי. בימים האחרונים אני נמצא עם יחידת סיור אשר מחלקת את זמנה בין סיורים והבטחה לבין פעולות נועזות של חילוץ פצועים, כאשר הם מתגנבים בלילות בין טנקי האויב כדי להגיע לכלים הפגועים שלנו. נגמש זה, כמו אחרים, יוצא מדי פעם לסיורים ולתצפיות. מילשטיין, אני מבין שגם אתה היית שותף באחת מאותן תצפיות, וזכיתם להפגזה שלא פגעה בכם. מה קרה בדיוק? ישבנו וצפינו לעבר כוחות חיר של האויב. כנראה שהיה שם מישהו שטיווח את האויב ישר עלינו, והופגזנו בכמה פגזים. נפלו די רחוק מאיתנו, וזהו. ומטוסים? אחר מכן ירדו עלינו איזה רביעייה של מטוסים, גם כן לא דייקנים ביותר, ולא קרה שום דבר. איזה רושם קיבלת בזמן התצפית מהכוחות המצרים שהם מרוכזים מולכם? לא רציניים. עלינו לעמדת תצפית, ראינו בסביבות הערב המוני מצרים עולים, דיווחנו עליהם את הארטילריה שלנו, והטיווח היה בהתחלה כמו כל טיווח, לא כל כך יעיל, אחר כך התחיל להיות יעיל מאוד, והמצרים נכחדו לאט לאט.
יש שם כ-150 מצרים, אחר כך ספרתי רק 4. והם ברחו, כמו מצרים. מילשטיין, לך יש סיפור שמספר דווקא על דיוק ארטילרי שלהם? בהחלט, ישבנו בתצפית, כשהארטילריה שלהם התחילה להתקרב אלינו, עלינו על הג'יפ סיור שלנו, ולקחנו את הרגליים, כמו שאומרים. טסנו, מדיונה לדיונה, חצי באוויר, חצי באדמה. ובלי עין הרע הגענו. הג'יפ ריחב קצת, וזה דמה יותר למטוס מה שלג'יפ. ככה התעופף, מסלע לסלע. אותה יחידת סיור יוצאת גם מדי פעם לחלץ את פצועינו כשהם מתגנבים בין שיירות האויב ובין כלי הרכב שלנו, בעיקר בלילה. חיים יפת תצטרף לאחת מאותן פעולות חילוץ. יצאנו לתאגד הקדמי עם רכב הסיור לפנות נפגעים. אצלי ברכב פינינו שלושה נפגעים על אלונקה, והנפגע השלישי לא רצה בשום פנים ואופן לשכב על אלונקה. כפי שהסתבר לנו מאוחר יותר, היות והוא היה מכוסה בפנים, כנראה שהוא קיבל פגיעה בפנים, הוא לא יכול לדבר, והוא התיישב ליד הנהג, וביקש את, היות והוא לא יכול היה לדבר, ורצה לכתוב מה שיש לו לומר. הוא סיפר לנו שהוא מפי טנקים, ושהוא קיבל פגיעה מהחיר שלהם, והוא כתב לנו את הדרגה שלו ואיך קוראים לו, ולאחר מכן הוא המשיך להתעניין תוך כדי כתיבה בעת, כי לדבר לא יכול, מה קורה עם הכוחות שלנו, האם ממשיכים לתקוף, וביקש שנעביר שיתקפו כמה שיותר ושירביצו כמה שאפשר. דרך אגב, מהכוחות המשוריינים כאן בסביבה מסתבר כי אותם אנשים פצועים אשר פונו בימים האחרונים לעורף, חלקם הגדול, אלה שמצבה מאפשר להם ופחות מאפשר להם, חוזרים הן על הקו הקדמי ומצטוותים מחדש על כוחותיהם. מקו התעלה, עומרי מריאן.